תפילת החברים. תודה לך בורא גדול ורחום, שהצבת אותנו בסביבה נכונה ונתת לנו את הרצון להתקרב אליך. תן כוחות לחברים לעבוד למען החיבור ואהבת הזולת. חבר את ליבנו וקבל את תפילתנו מתוך השתוקקות אחת, להיות משפיעים כמוך, כדי בחזרה לקבל ממך יכולת לבצע את כל הפעולות על מנת לעשות לך נחת רוח. אמן ואמן.